בערב שבת היו חסרות לי כמה עגבניות למטבוחה. לוויתי משכנים כמה עגבניות וכעת ברצוני להחזיר להם עגבניות מאוצר בית דין. האם הדבר מותר? התורה קבעה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. מכאן למדו חכמים שאסור לפרוע חוב ולשלמו בעזרת פירות שביעית, מפני שפירות שביעית ניתנו לאכילה ולא כדי לשמש את האדם לצורך פריעת חובותיו. בעבר היה די מקובל לפרוע חובות בעזרת פירות ונכסים, אך למעשה כיום אנחנו משלמים בדרך כלל דווקא בכסף. המקרה המצוי שבו אנו נפגשים בהלכה זו הוא בהלוואה בין שכנים, כאשר אחד מלווה לחברו כמה ירקות, בקבוק יין, וחברו מעוניין להשיב לו ירקות או יין קדושים בקדושת שביעית. לאור האמור, כתב הרב מרדכי אליהו, שכאשר מחזירים פירות לשכנים, יש להקפיד להחזיר פירות שאינם קדושים בקדושת שביעית, כדי שלא יפרע חובו בפירות קדושים. על כך חלק הרב יוסף שלום אלישיב זצ"ל. לדעתו, מכיוון שלא רגילים לתבוע חובות כאלה בבית דין, ואם הם לא שולמו בסופו של דבר רגילים לוותר עליהם, אין עליהם שם חוב שאסור להשיבו בפירות שביעית. הרב יהודה עמיחי יוסיף שזו גם הסיבה שלא חוששים במקרים אלו לאיסור ריבית, כאשר מחזירים עגבניות במשקל גדול יותר ממה שלקחו, או כאשר מחיר העגבניות השתנה בינתיים, משום שלא מתייחסים אל הכך כחוב. ובאמת, כאשר בין השכנים שוררים יחסים טובים, רוב השכנים כלל אינם מבצעים רישום מה לקחו מהם ולא החזירו עדיין, ואף ייתכן שהשכנים מחזירים את מה שלקחו לאחד מהילדים או לאחד מבני הזוג והשני כלל אינו יודע. המבקשים להחמיר יכולים להתנות בעת שלובים את הפירות מן השכנים שהפירות יינתנו במתנה גמורה, או לחילופין להודיע בעת ההלוואה שבכוונתם להביא תמורת הפירות שלבו פירות אחרים בקדושת שביעית, וכך הדבר איננו נחשב כחוב אלא כעסקת חליפין שמותרת.